יש לך אויבת חדשה. הקהילה שמנהמת גם בארץ בירדן וגם בשטחים, אז יש בה בישופים, שזה משהו כמו 20 בישופים, אולי יותר רק את הלמוד השנקת, ומתקם ארכים מדריכים וכמרים, ולפעמים כומר או ארכים מדריך יכול להיות יותר חשוב מבישוף, כי בישוף, הנה למשל תיאופנס, הוא לא חבר בסינוד, והסינוד זה המקום של ההחלטות הרות הגורל. אז אם אתה בישוף ואתה לא חבר בסינוד, אז יש לך מעמד בעיני העם, אבל לא באמת קובע פוליטיקה וכללים. תיאופילוס, הפטריארך, היה ארכימנדריט, אבל הוא היה חבר בסינוד, ופתאום יום בהיר אחד היו בחירות והוא נבחר להיות פטריארך, ואף אחד לא ציפה לזה. זה היה לגמרי שוק. אז להיות בסינוד זה, אוקיי, להיות בישוף באחווה זה יופי, להיות בסינוד, זה כמו להיות בקוריה של הקרדינלים ברומא, אוקיי? אז כך הם מתגוררים פה, יש להם גם כאלה שעובדים במשרד החוץ, של מי של הפטריארכיה. למשל, צריך להיות שגריר במוסקבה. שגריר של מה? של הפטריארך. צריך להיות שגריר באתונה. צריך להיות שגריר במצרים. לאלה קוראים אקס ארכוס. אקס ארכוס, ארכיה זה שליטה, ואקס ארכוס הוא מייצג באיזה עולם בחוץ את הכוח של הכנסייה, והאמת היא שזה משהו שהם מאוד אוהבים. למה? כי אז הם לא פה בתוך כל הבלגן והג'יפר והפוליטיקה, אחד יכול לחיות לו באתונה בתור אקס ארכוס, מעריצים אותו כי הוא מייצג את ארץ הקודש, אבל מה הוא חי, חיים אחרים. אז יש ג'ובים כי הם ג'ובים טובים. אריסטכוס נמצא בג'וב שלו כבר לא יודעת כמה שנים, 20 שנה אולי יותר, שזה המזכיר הכללי, הוא לא ישלחו אותו לחוץ לארץ, אלא אם כן, מחר פתאום יקום פטריאר חדש, ואריסטכוס יהיה מאיים. ואז הוא יהיה מאיים, ואז הוא ישלח אותו להיות אקסרכוס בפפואה ניו גיני. וזה מה שקרה לחלק מהדמויות פעם, למשל בטח דן שהוא עבד הרבה מול טימותאוס. טימותאוס, פעם טימותאוס היה האיש שהחזיק את הכל בידיים, עכשיו הוא אקסרכוס בקפריסין. אז יש פה המון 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 פוליטיקה גם בדבר הזה, אבל לא חשוב, זה קורה בכל משרד גדול.